נחל מודיעין. בסדר? נחל מודיעין מתחיל לו אי שם ביובלים המזרחים של אזור כביש 443 מחנה עופר, מי שמכיר, בסדר? הגשם שיורד שם פחות או יותר מתנקז אלינו. אנחנו מתחת היישוב חשמונאים, שזה היישוב הזה. הגג הלבן העגול הזה שאתם רואים שם זה הקצה של יישוב שנקרא מתתיהו, שהוא למעשה סוג של שכונה של עיר חרדית שנקראת קריית ספר / מודיעין עילית, בסדר? כל האזור הזה קיבל פיתוח מאוד מאוד גדול בעקבות מה שנקרא בזמנו תוכנית שבעת הכוכבים. אנחנו נחזור שנייה אחורה, רוורס בשנים, לשנות ה-90, ממשלת רבין. אין לנו גדר הפרדה ויש לנו זליגה מאוד גדולה מערביי יהודה ושומרון שיורדים, כאילו חוצים את הקו הירוק ומתחילים לרדת למטה, ואז יוצא אריאל שרון בעצם יוצא רבין בתוכנית לבנות סדרה של ערים על הקו הירוק, און אנוף פחות או יותר, כדי בעצם למנוע מהם מערביי יהודה ושומרון לזלוג למטה, ואז בעצם קמים לנו סדרה של יישובים, של ערים שחלק תפסו וחלק לא. אז הערים זה מודיעין ומודיעין עילית, שכמובן התפתחו מאוד מאוד יפה. שוהם, אלעד, בסדר? העיר החרדית אלעד. רצים צפונה לכיוון כוכב יאיר. שימו לב שזה ממש הולך על בסיס הקו הירוק. וממשיך למעלה צפונה לכיוון קציר וחריש. כלומר, ממש לסגור את כל, בעיקר את השומרון, ולמנוע מהם זה. יש ערים שהתפתחו, כמובן מודיעין התפתחה מאוד, מודיעין עילית, חריש הייתה תקועה הרבה שנים, עכשיו שוב בתהליכי צמיחה, בסדר, זה איזשהו משחק כזה, אבל בגדול הכל תפס. מילה לגבי מודיעין, כל האזור שלנו, שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הכל מסתובב סביב שמות של המכבים. מודיעין, מודיעין עילית, חשמונאים, מתתיהו, מכבים רעות, בסדר? כל השמות האלה, מאיפה זה הכל מגיע? אז יש שאלה גדולה במחקר, איפה מודיעין של החשמונאים? בסדר, אנחנו יודעים שהמרד פרץ בעיר מודיעין, נכון? מתתיהו ניגש להקריב על המזבח, בא אליו החייל היווני ואמר לו, אתה ראש ונכבד לעיר הזאת, בוא והקרב חזיר על המזבח. הוא אומר לו, בסדר, אין שום בעיה, תביא לי רק את החרב. לוקח את החרב, הורג את המתייוון ופורץ המרד במודיעין. ככה כתוב גם בספר מתתיהו וגם בספר מכבים. אז שאלה גדולה במחקר, איפה היא מודיעין? האם מודיעין היא איפה שהעיר מודיעין היום? מודיעין עילית? אז בגדול כל מיני דעות, אבל באמת הכל מסתובב סביב המרחב הזה שאנחנו נמצאים בו. הדעה הכי רצינית, פחות או יותר, זה כפר שנקרא אלמידיה. אלמידיה ממש מולנו, הוא פה, אני יודע מה, 4-5 קילומטר מפה. זה למעשה הכפר הפלסטיני שהוא הכי לעומק מדינת ישראל, בסדר? כלומר, תנסו לחשוב, אנחנו עכשיו, איפה שאנחנו עכשיו? אנחנו בשטח מדינת ירדן לפני 67, בסדר? כלומר, קו הגבול עבר פחות או יותר און אנוף איפה שהיינו, בסדר? באזור המסחרי של צומת שילת, של מודיעין. שילת הרי היה משלט. כן, שילת זה פחות או יותר הגבול, פחות או יותר בגדול, אבל אני אומר שתכירו שאלמידיה נמצאת מולנו, כלומר, מי שמכיר על כביש 443, מהנקודה שבה היינו, היה שלט קברות המכבים. אני מאמין שאנשים או שטיילו שם, או שמכירים, או שראו את השלט. אז קברות המכבים נמצאה פחות או יותר, אני יודע מה,
שתי קילומטר, יש לנו מסלול, הליכה, שתכירו. יש פה סימון שבילים שחור שהולך מפה לקברות המכבים. זה אבל כנראה לא נעשה היום. עוד יותר 2.5-3 קילומטר בגדה הדרומית של נחל מודיעין, זה קברות המכבים, ואלמידיה נמצאת בגדה הצפונית, פשוט ממול, כלומר, קברות המכבים שם, ואלמידיה שם. בואו ננסה קצת לרדת, אולי נראה ככה את הנחל קצת תופס איזה מפלון או משהו. איפה הנחל נשפך? מה זה? שנייה, נחל מודיעין הוא יובל של האיילון, שכמובן נשפך הלאה לים התיכון. שאל אותי אחד החברים, מה, כל זה הולך לים? מה, לא חרם? חרם. אז כן חרם, אז יש תוכנית, אתם יודעים, מה שחרם זה לא רק המים. המים זה החרם, מה שנקרא, בקטנה. מה שקורה זה שנתיבי איילון מוצפים באירוע גשם מאוד מאוד משמעותי, סדר גודל של פעם ב3-4 שנים. ואז תמיד אנחנו רואים כתבה בעיתון, נכון? על זה שהיום בגלל שאנשים לא יכלו להגיע לתל אביב ולא יצאו מתל אביב, המדינה הפסידה 30 מיליון דולר, 50 מיליון דולר, 70 מיליון דולר, בסדר? יש לנו הידרולוג מאוד מאוד מומחה להידרולוגיה, כמובן זה מדע המים, פרופסור חיים וירצמן, באוניברסיטה העברית, שגר לא רחוק מפה, ביישוב דולב. כמה, 20 דקות נסיעה מפה, במעלה הנחל. וחיים וירצמן אמר שאם אנחנו רוצים לא רק למנוע את בזבוז המים, כמו שאמרת, שזה כאילו הכסף הקטן בסיפור, אלא למנוע את ההצפה של נתיבי איילון, אנחנו בעצם צריכים לעשות סדרה של סכרים לאורך אזור דרום מערב השומרון, בסדר? כלומר, כי את השיטפון אנחנו לא נצליח לבנות סכר שם, כן? ליד לוד, ליד נתב"ג, לא נצליח לתפוס את השיטפון שם. אנחנו צריכים לתפוס את השיטפון בחלק הגבוה שלו, לפני שהוא מאוד מאוד עוצמתי. אז הוא הציע תוכנית וממש מיפה את זה, איך תופסים את השיטפונות של נחל שילה ושל נחל מודיעין ושל נחל דולב, שזה בעצם שלושת הנחלים המאוד מאוד גדולים. הוא אמר, ברגע שאתה מצליח לתפוס 3-4 נחלים מתוך כ-10 נחלים, כבר מנעת את הצפת הכביש. כלומר, כי המים מזרמו, אבל אתה צריך בעצם להוריד את זה ב-20, 30, 40 אחוז. אבל בגלל שהמשמעות של זה, שזה כמובן השקעה מאוד גדולה בתשתיות בשומרון, אז התוכנית הזאת נשארת במגירה, ובעזרת השם שנה הבאה נקרא בעיתון על כמה פספסנו על זה שנתיבי היה לא נוצפו. בוא. מישהו היה במידיה? מה זה? יש גישה לכפר הזה? יש גישה לכפר אלמידיה, כפר שטח בי. כן, אבל חקרו אותו? כן, חקרו שם, יש שם אתר קטן. לא חפרו רציני. לא, בקטנה. בואו איזה, נלך דרך השביל, בואו ננסה לראות אולי יש שם עוד איזה מפלות שיקור משהו. מה? על הלכון באזור פתח תקווה, גם כבר די גואה ככה. נסתמה. בסדר, אני מתראה ככה מגינה על המצלמה, אני אחרי את העדשה מלא המים, זה הבעיה. הביור של החשמונאים.